שלום, שמי צהלה, אני רוקחת ואני מכינה סבון וקרם טבעיים להיפרפיגמנטציה, ורציתי לדבר איתכם היום על כל המכונים האלה והטיפולים האלה שבעצם עושים טיפול שהוא חד פעמי או אפילו סדרה של טיפולים, אבל כאילו מבטיחים לגמור עם ההיפרפיגמנטציה אחת ולתמיד, ואחרי זה פשוט תהי בלי היפרפיגמנטציה, כאילו לא קשור אלייך, אין לך כזה דבר. ולפעמים הם מבטיחים, לפעמים פשוט, כאילו, האמת היא שהם משתדלים לא לסבך את עצמם, איכשהו נותנים לך להאמין, גם המחיר בהתאם, כאילו את חושבת שאם את מוציאה אלפי שקלים, אז זה בטח ותמיד, אבל זה פשוט לא הגיוני, זה לא קיים, זה לא מתאים פשוט לעובדה הפשוטה שהאור שלנו זה איבר חי, והוא מתחדש כל חודש, 27 ימים אני חושבת, משהו כזה, הוא פשוט מתחדש וכל התאים מתחלפים, והאור זוכר בת כמה את, האור זוכר את הגנטיקה שלך, האור זוכר כמה זמן היית בשמש, וההיפרפיגמנטציה חוזרת, כאילו זה חלק זה כאילו חלק ממך, זה קשה מאוד להיפטר מזה, כאילו אולי רק אם זה באמת קרה לך בעקבות משהו חד פעמי, כאילו כמו הריון למשל, ו3 שנים אחרי שהיית בהיריון, זה יכול להיעלם, בתנאי שאת לא נכנסת לעוד הריון, או משהו כזה, גלולות, דברים כאלה, אבל בדרך כלל זה יחזור, ואחרי כל בדרך כלל טיפולים מאוד כאילו של קילופים ולייזר, כל הקילופים האלה, אני מאוד לא ממליצה עליהם, לדעתי אחרי זה גם חוזר עם ריבית, כי האור נהיה יותר רגיש, יותר דק, הדמומיות הזאת לא עושה לו טוב, בעצם הפילוסופיה על זה מבוססים כל הטיפולים האלה, שהאור כאילו מתחדש, אבל החידוש הזה כאילו מרפא את הדמומיות, מרפא את הפצע, אבל זה קצת כמו מין צלקת, זה גם תורם להיפרפיגמנטציה, וזה בשילוב עם השמש שנמצאת בכל מקום, וקשה מאוד להתחמק ממנה, כמה שלא ננסה, ואני מאוד ממליצה לנסות, וכן לשים קרם, וקרם נגד שמש, ולהשתדל כמה שאפשר, אבל אנחנו יודעים איפה אנחנו חיים, השמש בכל מקום, ואי אפשר 100%, כאילו, לא יודעת, אפילו אם את באמת שמה כל שעתיים, אני לא מכירה אף אישה ששמה כל הזמן, כל שעתיים, קרם נגד שמש כשהיא בשמש, כאילו זה בתכלס, שוכחים, לא שמים לב, וככה זה, כאילו, יש עוד דברים לעשות בחיים, חוץ מלשים קרם נגד שמש, אבל אני לא אמרתי לה לשים, תשימו, זה חשוב. אז זהו, לא יודעת, לא רציתי להיאש אתכם, זה לא הכוונה פה, אני פשוט חושבת שעדיף לדעת מלא לדעת, ולהתפתות לכל מיני דברים שלא עובדים, שהאמת היא גם אני, כאילו חלק מהם עשיתי בצעירותי, לא שאני כזאת הסכנה, אבל עשיתי לפני הרבה שנים, וכן, חשוב לדעת את הדברים האלה, עדיף פתרון שהוא עדין, טבעי, בבית, לא משהו מטורף שעובד, מאשר ללכת ולהוציא המון כסף על סתם, כאילו זו תעשייה שלמה. טוב, אז שיהיה לכם בהצלחה, כאילו, כל דרך שתצליחו. יאללה, ביי, להתראות.